מהמקום האחרון בתחרות פיתוח גוף יוקרתית, הישר אל הפסגה. זה הסיפור של ליאור סנטו, ועל הדרך שבה המאמן קובי עזרא ליווה אותו במסע הזה. בדיוק. והמסע הזה הוא מתועד די טוב, האמת. אנחנו מסתמכים כאן על כתבות מהאתרים. יש גם קטעי וידאו מערוץ היוטיוב של קובי עזרא, שבהם ליאור סנטו עצמו מדבר, וגם, כמובן, נתוני תחרויות רשמיים. איך הדרכה נכונה, גישה מדעית, מחויבות הדדית, איך כל הדברים האלה יכולים פשוט לשנות מסלול קריירה שלם של ספורטאי. לגמרי. נשמע מרתק. אז אנחנו קופצים אחורה לשנת 2006. תחרות מר ישראל. ליאור סנטו, בקטגוריה של ה-90 קילוגרם, עומד על הבמה. אבל התוצאה הסופית שלו היא מקום אחרון. מקום אחרון. וואו, זה בטח צורב מאוד, במיוחד באירוע כזה גדול ופומבי. צורב מאוד. ומה שהופך את זה אולי ליותר דרמטי, זה שעל אותה במה בדיוק מתחרה אחר זוכה בהכל. זה הקונטרסט שמחדד את זה. בדיוק. באותה תחרות דותן חגאג', שמעניין לציין, גם הוא עבד עם קובי עזרא באותה תקופה. אוקיי. הוא זוכה במקום הראשון ובתור מר ישראל. והמקורות ממש מדגישים את הניגוד החריף הזה. מצד אחד הגוף המפוסל, הסימטרי, המרשים של חגאג', תוצר של עבודה מדוקדקת עם עזרא. כן. ומצד שני, המקום שבו ליאור סנטו היה עדיין. מבחינת פיתוח הגוף שלו, התזונה, ההופעה הבימתית, הכל. תוצאה הזו... היא שימשה טריגר. טריגר חזק. טריגר עוצמתי. במקום להישבר, נראה שלליאור הגיע להבנה מאוד עמוקה שהוא חייב שינוי. שינוי מהותי בגישה שלו. לא עוד לנסות ככה באוויר. בדיוק. לא עוד ניסוי וטעייה. הוא הבין שהוא צריך שיטה מקצועית, מדעית, וכזו שממש מותאמת אישית. ספציפית לגוף שלו, למטרות שלו. התבוסה הזו כנראה חידדה את הצורך הזה בצורה כואבת, אבל יעילה. וזה הרגע שקובי עזרא נכנס לתמונה באופן רשמי עבור ליאור. ליאור פונה אליו, והבחירה הזו היא לא סתמית, אני מניחה? ממש לא. קובי עזרא הוא לא עוד מאמן כושר. נכון. הרקע שלו, כמו שעולה מהמקורות, מסביר הרבה. מדובר באדם עם PhD בנטורופתיה, מומחה מוכר בתזונת ספורט, באימון גופני. יש לו היסטוריה ארוכה. היסטוריה עשירה כמרצה במוסדות רציניים, מכון מור, אוניברסיטת תל אביב בשיתוף עם ויינגייט, המדרשה לתרבות הגוף אמריקה ישראל, הוא לימד שם קורסים בתחומים מאוד מגוונים. והוא גם כתב ספרים בתחום, אני רואה פה את אבן הפינה בתחום פיתוח הגוף. כן, ספר מכונן. ספורטולוגיה, המדריך לספורטאי. ואפילו ספר על סטרואידים, נושא טעון. נכון, הוא לא נרתע מלהיכנס גם לפינות המורכבות של התחום הזה. זה מראה על הבנה עמוקה, מקיפה. וגם קליניקה פרטית. בהחלט. אז בעצם, כשליאור פונה אליו, זה לא סתם חיפוש מאמן. זה חיפוש מאוד ממוקד. מישהו עם שילוב של הבנה מדעית, ניסיון מוכח עם אלופים אחרים כמו חגאג' שהזכרנו, וגם גישה כזאת כוללת. זה כבר נשמע כמו צעד אסטרטגי, לא סתם החלטה רגשית. בדיוק. ומה שמרתק פה, אם מסתכלים על זה מתחום תהליכי שינוי, זו ההכרה של המתאמן עצמו. כמה חשוב למצוא את המנטור הנכון. זה לא רק למצוא מישהו שיודע לתת תוכנית גנרית. נכון. זה למצוא מישהו עם הפילוסופיה הנכונה, עם הידע ועם היכולת להתאים את הכלים האלה ספציפית לאדם שמולו. ההחלטה הזו של ליאור היא הייתה בדיעבד צעד מכונן בקריירה שלו. אוקיי, אז ליאור מגיע לקובי. מאמין בו. מאמין בו, למרות התוצאה הקודמת. כן, הוא רואה את הפוטנציאל. ומכאן מתחיל התהליך. אז מה בעצם כולל את השיטה הזו של קובי עזרא? איך היא מתוארת? זה הרי לא רק תוכנית אימונים ותפריט, נכון? זה חייב להיות יותר מזה. זה הרבה יותר. השיטה מתוארת כגישה רב-ממדית. היא מטפלת בכמה רבדים קריטיים בו זמנית. הרובד הראשון, ואולי הכי מרכזי, זה תזונה מותאמת אישית. ופה הדגש הוא על רמה כירורגית. כירורגית, מה זה אומר? זה אומר שזה לא תפריט כללי. זה תכנון מדוקדק. ממש ברמה של גרמים בודדים. כל גרם פחמימה, חלבון, שומן, הכל מחושב בהתאם למטרה המדויקת של ליאור בכל נקודת זמן נתונה. למשל, אם הוא בשלב של בניית מסת שריר, מה שנקרא מסה בתחום. כן. או אם הוא בשלב החיטוב האינטנסיבי לקראת תחרות, שזה דורש הורדה דרמטית באחוזי שומן, אבל תוך כדי שימור מקסימלי של השריר הקיים. זה מאוד עדין. וזה מוביל אותנו לרובד השני, שהוא אימונים ממוקדים וחכמים.
זה לא רק לבוא לחדר כושר ולתת בראש. לא רק להרים כמה שיותר. ממש לא. התוכנית כוללת בחירה מאוד ספציפית של תרגילים שנועדו לשפר את הסימטריה הגופנית. הפרופורציות. בדיוק. היחסים הנכונים בין חלקי הגוף השונים. זה קריטי לניקוד בתחרות. יש דגש על זיהוי וטיפול בקבוצות שרירים שאולי חלשות יותר אצל המתאמן הספציפי הזה, או פחות מפותחות. והדגש הוא גם על איכות הביצוע, טכניקה מושלמת, עומס פרוגרסיבי מחושב. זה כמו לפסל את הגוף, לא רק לבנות אותו. פיסול הגוף. אהבתי את הדימוי הזה. וזה לא נגמר במטבח או בחדר הכושר, נכון? יש את הרגע על הבמה. נכון מאוד. הרובד השלישי, והוא חשוב לא פחות, זה אומנות ההצגה על הבמה. מה שנקרא פוזינג. כן. פיתוח גוף תחרותי זה גם סוג של מופע בסופו של דבר. קובי עזרא לימד את ליאור את הפוזות המקצועיות, אבל חשוב יותר, הוא לימד אותו איך להציג את הגוף, איך להבליט את היתרונות שלו, ואיך לטשטש, עד כמה שאפשר, את החסרונות היחסיים שלו. זה דורש הבנה אחרת לגמרי. זה דורש הבנה עמוקה של אנטומיה, של אסתטיקה, וגם, לא פחות חשוב, יכולת לבנות ביטחון עצמי. קריזמה בימתית. אז אם אני מסכמת את זה נכון, השיטה היא שילוב של מדע מדויק, תזונה, פיזיולוגיה, נכון. אומנות הפוזינג, הפרופורציות, נכון. ופסיכולוגיה, בניית ביטחון, משמעת, התמודדות עם קושי. זה נשמע הרבה יותר מורכב ממה שזה נראה מבחוץ. לגמרי. אני חושב שהגישה ההוליסטית הזו, שמטפלת בכל החזיתות האלה במקביל, גוף, תזונה, מראה ומיינדסט, היא כנראה המפתח להבנת השינוי העמוק. זה לא תיקון נקודתי פה ושם, זו ממש בנייה מחדש של כל המערך. והתוצאות? נגיעו, בוא נדבר על הדרך לפסגה. מה קרה אחרי שהתחיל לעבוד עם קובי? 4 שנים אחרי אותה תחרות מ-2006. ליאור סנטו עולה לבמה בתחרות מר צפון, והתיאורים במקורות מדברים על אדם אחר לגמרי. גוף חטוב, סימטרי בצורה משמעותית. וגם שפת הגוף שלו היא משדרת ביטחון אחר לגמרי. והפעם, התוצאה. הפעם, זכייה במקום הראשון, מהמקום האחרון במר ישראל לאלוף הצפון. זה כמעט סיפור סינדרלה. מדהים. הצליח לשמר את המומנטום הזה? בהחלט. ההצלחה הזו לא הייתה איזה אירוע חד פעמי. בשנת 2012, ליאור מגיע לפסגה נוספת וזוכה בתואר היוקרתי אלוף האלופים. אלוף האלופים, זה כבר הטופ. זה כבר ממקם אותו בשורה הראשונה של מפתחי הגוף בישראל באותה תקופה. אפשר להגיד שהמהפך הושלם. זה באמת מוכיח שאפשר לשנות מסלול בצורה כל כך דרמטית, אבל זה גם מדגיש כמה המערכת התומכת מסביב היא קריטית. ההכוונה, השיטה, הליווי, זה לא קרה בוואקום. בדיוק. ההצלחה הזו היא הדגמה חיה לכוח שיש לתוכנית עבודה סדורה, מקצועית ומותאמת אישית. עם הרש"י, עם המתווה הנכון והמחויבות המתאימה, אפשר לגשר על פערים שנראו אולי בלתי אפשריים בהתחלה. זה לא קסם, זו פשוט עבודה מתודית ואינטליגנטית. ויש לנו גם הזדמנות לשמוע מליאור סנטו עצמו. המקורות כוללים קטע וידאו שבו הוא מדבר על החוויה שלו. פה זה נהיה ממש מעניין, כי זה נותן את הזווית האישית הבלתי אמצעית. מה הוא חושף שם? כן, העדות של ליאור בווידאו הזה היא חזקה מאוד. היא מוסיפה נדבך חשוב לסיפור. הוא מתאר את שיטת העבודה של קובי במילה אחת, מקצוענית. הוא אפילו מכתיר אותו כאחד ויחידי בתחום. חזק. והוא משתמש בביטוי מעניין. הוא אומר שקובי מוכר את האמת. בניגוד למה שהוא מכנה מוכרי אשליות. מוכר את האמת? מה זה אומר בעצם? אני חושב שזה מצביע על גישה ישירה. אולי אפילו נוקשה לפעמים, אבל כנה, שקופה, בלי קיצורי דרך. נשמע כמו חוסר פשרות, דרישות גבוהות, אבל גם יושרה. בהחלט. וליאור מדבר גם על ההשפעה האישית שהייתה לעבודה עם קובי עליו. הוא מתאר את עצמו כפדנט מטבעו, בכל מה שקשור לפיתוח גוף. כן. והוא מדגיש שהבחירה בקובי הייתה הכי נבונה שעשה בקריירה שלו. שהיא היוותה שדרוג מאוד משמעותי. הוא לא חוסך במחמאות גם על האישיות של קובי, מעבר למקצועיות. באמת? מה הוא אומר על האישיות? זה תמיד מסקרן. מה קורה מאחורי הקלעים של הידע על המקצועי? הוא מתאר את קובי כאדם שיודע להקשיב, יודע להתאים אינדיבידואלית את הגישה לכל מתאמן ומתאמן, יודע לכוון, נותן עצות. חשוב מאוד. והוא מדגיש במיוחד את הסבלנות של קובי. הוא משתמש בביטוי סובלנות מפה עד הודעה חדשה.
הוא מסכם שלקובי יש אישיות מדהימה, ואפילו מכנה אותו עילוי. עילוי? כן. הוא אפילו מוסיף שיש לקובי תכונות שהוא פשוט לא רואה אצל אחרים בתחום הזה, שהוא מגדיר כמאוד מסוכן, כנראה בגלל הפער שיכול להיווצר בין מה שמבטיחים למה שקורה בפועל. וואו, העדות הזו ממש מאירה את הקשר המיוחד שנבנה שם. זה לא רק מאמן ומתאמן במובן הטכני, זו מערכת יחסים של אמון, הקשבה, התאמה אישית. נשמע שהכימיה הזו והאמון הזה היו חלק לא פחות קריטי בהצלחה מהתוכנית עצמה. אני חושב שזה בהחלט חלק משמעותי מהפאזל. ליאור אפילו מצוטט שם באמירה חזקה. קובי עזרא לא רק לימד אותי איך להתאמן ואיך לאכול, הוא לימד אותי איך לחשוב כמו אלוף. איך לחשוב כמו אלוף? זה משפט שמסכם הכל, לא? לגמרי, זה מחבר בדיוק לגישה ההוליסטית שדיברנו עליה. זה חורג מהפיזי ונכנס עמוק לתחום המנטלי, האסטרטגי. וחשוב להדגיש, כמו שעולה מהמקורות, שהסיפור המרשים הזה של ליאור סנטו הוא לא מקרה בודד. קובי עזרא מתואר כמישהו שפשוט ייצר פס ייצור של אלופים. כן, האדריכל של אלופים כינו אותו פעם. יפה. ליאור הוא אולי דוגמה מובהקת למהפך קיצוני, אבל הוא חלק מתופעה רחבה יותר. נכון מאוד. המקורות מספקים רשימה באמת ארוכה ומרשימה של ספורטאים נוספים בתחום פיתוח הגוף, שעבדו עם קובי עזרא, והגיעו להישגים הכי גבוהים שיש, בישראל וגם בזירה הבינלאומית. בוא נזכיר כמה מהשמות הבולטים שעולים מהרשימה הזו, רק כדי להמחיש את קנה המידה. זה חשוב? בהחלט. יש את אבי פלדמן, מר ישראל ואלוף האלופים ב-2005 ו-2006. שמות גדולים. נעים אסקאלה, גם הוא מר ישראל ואלוף האלופים ב-2005. שרון מחפוד, מר אורלייף, 2005. דותן חגאג' שהזכרנו בהתחלה, מר ישראל ומר צפון ב-2006. יוסי אדרי, דמות מאוד דומיננטית בשנים האחרונות, רצף זכיות מטורף במר ישראל מ-2019 עד 2023. כן, שושלת. עורך דין שלומי פרץ, מר ישראל ב-2010 ו-2012. טל ניסנוב, מר צפון ב-2010, באותה שנה עם ליאור. נכון. ויש את עורך דין איציק אבישר, מר ישראל ב-2016 ו-2018, והישג בינלאומי מדהים, סגן מר עולם, 5 פעמים רצופות, בין 2016 ל-2024. הרשימה הזו היא פשוט מדהימה, לא רק באורך שלה ובבחירות של התארים, אלא גם בפריסה שלה על פני 2 עשורים. זה מראה על עקביות, על יכולת להתאים את השיטה למתאמנים שונים, לאורך זמן. הרבה מהאלופים האלה מייחסים את ההצלחה שלהם לשילוב דומה של גורמים. הידע המעמיק של קובי, הליווי האישי והצמוד, והגישה הכוללת הזו, תזונה, אימונים והפן המנטלי. אז אם אנחנו מחברים את כל החלקים האלה, הסיפור האישי של ליאור, העדות שלו, הרקע המדעי והניסיון של קובי, ורשימת האלופים הארוכה הזו, איזו תמונה כללית מתקבלת? התמונה שמצטיירת היא של מתודולוגיה. מתודולוגיה סדורה ומבוססת ידע, שמשלבת בצורה אינטגרטיבית כמה רכיבים קריטיים. אוקיי. יש את ההבנה המדעית העמוקה של תזונה ופיזיולוגיה של המאמץ, יש את היכולת לתרגם את הידע הזה לתוכניות אימון ותזונה אישיות, מדויקות, כירורגיות כמעט. כן. יש את תשומת האלמנט האסתטי והבימתי, הפוזינג, וכל זה עטוף בליווי אישי צמוד ותומך, כזה שמטפח לא רק את הגוף, אלא גם את החוסן המנטלי, את הביטחון העצמי של המתאמן. נראה שזה הדפוס שחוזר על עצמו אצל האלופים השונים שהוא ליווה. סיפורו של ליאור סנטו הוא באמת השראה, והוא ממחיש שעם הכלים הנכונים והגישה הנכונה, גם אתגרים שנראים בלתי עבירים יכולים להפוך להישגים מרשימים.